יש לך. עוד תודה רבה לך. טוב, אז להתראות, שלום. תודה. מי בתור? אני, שלום. שלום. שלום, דוקטור. שב, בבקשה. כן, אני קצת חולה. אך, אני לא יכול לשבת. נו, אז תעמוד. אני לא יכול לעמוד כך. נו, אז שב, תרגע. טוב, אני אשב, בסדר. וואו, וואו, חמור מאוד. כן, דוקטור. אחות רשמי, בבקשה. כן. מה כואב לך? הראש. אוי, אוי, אוי. הראש? אוי, אוי, אוי. כן, וזה לא הכל, וגם הגב והיד. אני לא יכול להזיז את היד, היא מלא. תסלח לי, איזו יד אמרת כואבת לך? זאת, לא סליחה, זאת, אני לא יכול להזיז, אימא לה, השנייה. הבנתי, חמור מאוד, חמור מאוד. והאף אצלך בסדר? לא, זהו, שהאף מאתמול הוא ככה. והצוואר בגלל זה קצת עקום. ככה, אני לא יודע. אני מבין. כן. זה לא הכל, דוקטור, הגבה. יש לי בעיות עם הגבה, אני לא יכול להרים אותה, אתה רואה? זאת? הגבה? כן, הגבה. כואבת לך הגבה. כן. אוי. כן, דוקטור. הבנתי. מה יהיה איתי, דוקטור? יהיה בסדר, אל תדאג. יהיה בסדר, אל תדאג. אחות, קראי לי בבקשה מה כתב. אחות, קראי לי בבקשה מה כתב. אחות, קראי מה כתב. דוקטור, אתה כבר אמרת לי את זה, אתה חוזר על עצמך. אתה עייף. אני אקרא לך מה שכתבתי עד עכשיו. מה כתבת? הראש. והגב. אימאלה, חמור מאוד. חם, לא, השנייה. אחות, תקראי לי בבקשה מה ש... זה מה שאתה אמרת. הבנתי. בלי זה. דוקטור, אני חושב שכדאי שתראה את הרשימה שהכנתי. כן, אני חושב... כן. אתה הכנת רשימה. כן, זה הרשימה שהכנתי בבית. אני מבין. מה יש לנו פה? הרשימה זה הדברים שכואבים לי. הדברים שכואבים לך, אני רואה פה, כן. הדברים. הראש? אמרת שכואב, והגב, והיד כואבת, כן? כן. והצוואר? הצוואר גם. כן, הצוואר. והאף? כן. והגבה? כן, הגבה, אני לא יכול להרים אותה. אני מבין. אז בוא נראה מה יש לנו פה, מה כואב לך. הראש, והגב, והיד, והצוואר, והאף. והגבה. זה מה שאמרת שקודם. זה נראה חמור, לא? מה? זה נראה חמור. לא, אין לך מה לדאוג. דוקטור, תציל אותי. תציל לי טובה, תציל אותי. יהיה בסדר, אל תדאגי. אני חזק, אתה יכול להגיד לי את האמת? אתה סך הכל זקוק ליום-יומיים מנוחה. זה הכל. יום-יום? דוקטור. כן. אולי אתה יכול לתת לי פתק למורה שאני לא אכין שיעורים כי יומיים אני אהיה חולה. אהה. אתה לא זקוק. תסלחי לי, אתה לא זקוק לזה, ממילא מחר ומחרתיים יש חופש. יש חופש? לא לך.